אבל ברגע שבעצם אדם יעמוד בניסיון של שמירת הברית קודש ובת ישראל בצניעות, היא תנצל מהמגפה, היא תנצל מהמלחמה שיהיה גוג ומגוג. ואיפה אנחנו רואים את זה? בספר הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש בתיקון 64 אומר על אותו תיקון שבעוד ברית קודש דוד המלך אמר, אם תחנה עליי מחנה לא יירא ליבי, אם תקום עליי מלחמה בזאת אני בוטח. מה זה בזאת אני בוטח? זה נאמר על מלחמת גוג ומגוג. ומי גרום, מי גרם שהוא יהיה שמור בה? פה אומר הזוהר הקדוש, עליו נאמר, אם יתן שנת לעיניי להפפה יתנומה עד אמצע מקום לאדוני. זאת, אומר הזוהר הקדוש, זה עוד ברית קודש. הזוהר הקדוש פה אומר דבר מפחיד ביותר. על זה אמר דוד המלך, אם תחלה עליי מחנה לא יירא ליבי, בזאת אני בוטח, זאת עוד ברית קודש. במלחמת גוג ומגוג, כל מי שיזכה לשמור על ברית הקודש, רבותיי, הוא יזכה להינצל במלחמת גוג ומגוג, כי באמת אנחנו רואים פה שהזוהר הקדוש אומר באמת, שכל הגאולה תלויה בדבר הזה. אם אנחנו נשמור על ברית הקודש,